לכל זמן, כתבה ריקי זקן. צריך לעשות הכל במידה. אם תחבק אותי חזק מדי, זה יכאב. אם תבקש ותבקש, זה לא ישנה את הזמן. ולא ימאס לך מהזמן, אם תחלק את הזמן בצורה נכונה. לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. זמן לשחק וזמן לישון. זמן להיפגש. זמן לומר להתראות. צריך לעשות הכל במידה הנכונה, כך לא נופל, לא גדול מדי. כי יש זמן בו צריך להגיע, וזמן בו צריך לחגוג. זמן לשיר, וזמן ללחוש. במידה הנכונה מותר כמעט הכל. במידה ויודעים גם מתי לעצור.